אז בוקר טוב אמיגוס, כן. הרגנו את עצמנו עם האישונים. מה שנכון נכון. אז בוקר טוב שיהיה לכולנו, שלישי פעמיים כי טוב, כי לעולם חסדו, שבעזרת השם החיילים והחטופים שלנו שיחזרו לשלום לבתים שלהם. לידיד שלי שדיבר לי אתמול איתי בפרטי, אבל לא פה, באחד הערוצים האחרים שלי. אז בוא אני אענה לך על השאלה. מי שמכיר אותי אמיגוס בדרום, יודע שבעצם לדרום הגענו בעקבות תיק אימוץ שנפתח על ידי מהיום שגיליתי. עוד הפעם איפה שגדלתי באמת, שפו, במיוחד הקן הקטן שזה אמא, אבא, אחים ואחיות, באמת שפו. בחיים לא הרגשתי שם, בן אדם לא שייך. אבל הבני דודים והמשפחות שלהם בעצם לא רצו אותי, עוד מאז שהייתי ככה. למה הם לא רצו אותי במשפחה שלהם? בגלל האישה שיצרה אותי, לצערי הרב, והטעויות שלה. ולמי ששאל, גם לפני כמה ימים בפרטי, אמיגוס, זה יוצא אני ועוד 5 אחים שפוזרו. 4 אותרו, 4 אותרו, 2 נשארו, שעד היום לא מצאנו את כבותם. אחד מהם אני יודעת שהיה בצבא, קראו לו מישה, מה אמרו? לא הצלחנו. השנייה שמתחתיי, אפינה. אבל זה לא משנה, גם החיפושים שם הופסקו. למה? כי את אלו שאיתרנו, לצערי הרב, מהאדם שלי, מציאס לא ראינו, עד היום. לא שמצאתי, חיפשתי אותם בשביל, לא אמיגוס, מי שמכיר אותי יודע, נטו בשביל האחדות, אחים, לא מעבר. אבל מה הם בחרו אחרי שהותרו, זה בחירה שלהם. אז למי ששאל. וקשר איתי, במיוחד אדם שלי אמיגוס, הם לא סובלים אותי. בשביל זה הם איפשהו גם מכרו אותי עוד כשהייתי ילדה. כי מי שאוהב, לא מחפש להתפטר מהילד שלו או מהאחיין שלו. והם חיפשו את הדרך להתפטר. גם כשהתרתי אותם אמיגוס, שזה עוד מעט אנחנו 11-12 שנה מאז שאני מכירה, השם ישמור, במיוחד אדם שלי. מה שמעניין שם באמת, אם יש לך כסף, אתה בעיניים שלהם המלך של הבית. אם אתה קורס בבריאות ונגמר לך הכנסה, אוי ואבוי. ואם זה לכלוך עליך וללכת להמציא שמועות לאנשים שאתה ככה ואתה ככה, ואם זה הכל מהכל יש אצלהם, השם ישמור. הכי הורג אותי זה כל העברייני הצעצוע שיושבים בבית ומשחקים לי אותה, הגנסטרים של הבית, הסוחרים הקטנים. אני בעיניי אחד שהוא סוחר, תהיה, כל עוד אתה לא פוגע ולא עושה עד שהשמיים והעם, תעשה מה בראש שלך. אבל הם לא, הם בשביל אינטרס ובשביל אגורה, את אמא שלהם ימכרו, את אמא שלהם. חלק מהם עד היום מתפקדים בכיף ובאהבה. יש את אלו שנכנסו לבית סוהר. למה? הכי הרבה, אני אגיד לכם גם למה, כי הם הפריעו לאלו שלא הלך בהתחלה, ולאלו שנכנסו הלך טוב. הקינה בין המשפחות הובילה לשם שזה הגיע למצב, השם ישמור, בשביל כסף וסחר לא צריך לפרט אנשים. אז זה הכל. וחום ואהבה בחיים לא היה, מהצד של רפאילוב במיוחד, בחיים לא יהיה. ואני לימדו אותי דבר אחד אמיגוס, פעם אישה מאוד מבוגרת אמרה לי דבר מאוד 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 חכם בחיים, וזה נכון. מי שמכיר אותי יודע, אני בעברי בדרום עבדתי עם קשישים. אז נפלתי יום אחד על מישהי שבאמת דרך העבודה אמרה לי משפט מאוד חכם.
מי שלא אהב אותך מהיום שאת ככה, הוא לא יאהב אותך בחיים, לא משנה מה תעשה, טוב או רע. לא תהיה נאהב. וזה ככה. הגעתי לפה עוד מעט, כמעט חודש, אני פה בבאר שבע, בביקור, גם מסיבות אישיות, גם... הייתם צריכים לראות איזה קבלת פנים, במיוחד אלו שטוענים והדם שלי וזה, עשו לי. השמיים עידי. אני אישית מפחדת לבקש מהם אפילו גם פרוסת לחם, מסיבה אחת, כי אם אני אבקש אני יודעת שיצא אליי גישדורים של כללות ואיחולים של מוות והלאה, אני לא פונה, אפילו גם לא לפרוסת לחם. רק מהפחד שהם ילכו, ויש אצלהם עוד במשפחה מישהי שתמיד גם אומרת לנו בפנים שיש לה חברה, מכשפה, יעני הם קוראים לה ככה, שהיא הולכת אליה והיא כל הזמן מאיימת, מי שיעשה לי ככה, מי שיעשה לי ככה, אני אלך אליה, שהיא תעשה ככה, שהבן אדם לא יקום מהמיטה, שמי שיגע בילד, ואף אחד לא נוגע בילד שלה, שלא תתבלבלו. מציאה הוא לא, כי אם הוא היה מציאה הוא היה מפסיק עם החרא שהוא עושה בזמן שיש 2 גוזלים, 3 בתוך הבית כבר, השלישי בדרך. אז מציאה הוא לא. אבל היא עדיין כן כל הזמן מאיימת עם החברה המכשפה שלה, שאם מישהו חלילה יגיד שלום לא נכון לה, מובחרים הילדים שלה שהיא כן השאירה אצלה, אז היא תלך לאישה הזאת ותעשה ככה, שהאישה תעשה ככה לבן אדם, האישה תעשה ככה, היא תיתן את התמונה של הבן אדם שהאישה תכניס לבית קברות. זה הדיבור היה של אותו אחד האימהות של אותו מקורב שלי. אז הנה גם אחד הסיבות שלמה אנחנו אפילו ללחם לא פונים לשם כשאנחנו תקועים. שחס וחלילה היא לא תקום ותרוץ לחברה שלה ותבקש, השם ישמור. יש להם את זה בדם. רוב רפאילוב לצערי הרב הם לא יודעים לפתור דברים. הם יודעים לעשות חרא לאנשים, הם יודעים לפגוע, הם יודעים, במיוחד אלו שגרים בדרום, הם יודעים להשמיד, להרוס. ברגע שאתה בא אליהם לברר אמת, הם רצים, השם ישמור, לכל מיני, והם אומרים לך את זה גם בפנים. יעני, אם תסגיר אותי, אני אזיין אותך דרך השם, סליחה על הביטוי, דרך... אז הנה, וחלק מהם למה מצליחים להתפקד היום? כי עד היום יש את אלו במשפחה שהם הסמויים של הבילוש הכי טובים. וכל עוד אנחנו יודעים שאתה הסמוי הכי טוב של הבילוש, לא משנה מה אתה עושה, כל עוד אתה מביא לו את הקרישים שהוא רוצה, יש לך שערי שמיים בחוץ. את זה כולנו יודעים. אז הנה למה כמה מהם מהסוחרים מנצלים את המומנטה ועדיין הנקודות שלהם פעילות ומתפקדות, זה בזכות האימהות והדודות שיושבות עד היום אצל איציק ויובל ומעבירים לו מידע בבילוש בבאר שבע, מי נגד מי. יש את אלו כבר שהופיעו כבר בפרוטוקולים מסוימים אצל הבני משפחות שיושבים בכלא. אז שיהיה לכולנו המשך יום מבורך, יום קסום. אני בחיים שלי לא אהבו אותי לשתי הצדדים, שלא תתבלבלו, במיוחד הבני דודים והדודות. מי שבאמת אהב אותי לאלו ששאלו, זה האמא שגידלה אותי, שלא ויתרה עליי, כמו שזאתי שיצרה אותי, והאחים והאחיות. זהו. וזה מה שלא צריכה מעבר. אבל כל השאר, זה היה התעללות נפשית הכי הרבה. זה כל הזמן להזכיר לך שאתה לא שלהם, שאתה לא שייך אליהם, שאתה זר. בתור ילד אתה שומע, אתה זר, אתה לא שלנו, אתה לא שלנו. ככה גדלתי בעצם. בתת מודע שאני לא שלהם. מגיל 6-7 אני ידעתי שאני לא שלהם, ויש את אלו שהיו מתעללים נפשית ומזכירים לנו שאנחנו לא שלהם. הנה התעוררו, העם החרא האלו שאלוהים ישרוף אותם. אז שיהיה לנו כולנו המשך יום טוב, יום מבורך, שבעזרת השם יחזרו כבר לשלום לבתים שלהם. המשך יום מבורך, אמיגוס.